בכנסת ציינו היום בין השאר את יום זכויות הילד. ערב טוב לחבר הכנסת חיליק בר, המחנה הציוני. ערב טוב רב אייכלר וערב טוב לצופים ולמאזינים. אחד הנואמים בדיון הזה, מה לך ולנושא הזה? קודם כל, כמי שמוביל את השדולה לחיזוק הפריפריה, אני מתעסק הרבה בסיפור של מתן הזדמנויות שוות לילדים בפריפריה, ובגלל זה גם בנאום שלי ציינתי את זה, אבל גם היה חשוב לי לדבר ביום הזה. כשהטענה המרכזית היא, אתה יודע, הרב אייכלר, אנחנו מתגאים הרבה במוח היהודי שהמציא כל כך הרבה המצאות נפלאות בעולם, אבל אנחנו עוד לא יודעים להמציא אחרי 70 שנה מדינה של 500 קילומטר מקצה לקצה, שנותנת שוויון הזדמנויות לילד שנולד, בין אם הוא נולד בקריית שמונה, באופקים, בגבעתיים או ברמת גן. ואנחנו נמצאים במצב שבו ילד שנולד ברמת גן או בגבעתיים, מקבל, בלי קשר לאם הוא עשיר או אני, מקבל זכויות ומתן הזדמנויות וכלים לחיים הרבה הרבה יותר גדולים, מאשר ילד שנולד בקריית שמונה, בצפת כמוני או באופקים, כמו אשתי, ואת זה צריך לשנות. השאלה מי השם בזה, השלטון המקומי או השלטון המרכזי? כי קצת קשה להחליט מי השם בזה. תראה, אני אגיד לך משהו. קודם כל, השלטון המרכזי. זה נכון שכשיש שלטון מקומי ויש ראש עיר טוב ויזם שיודע גם למשוך בחוטים בממשלה וכולי, הוא מקבל יותר תקציבים ומפתח, ולכן אנחנו באמת רואים בפריפריה ערים שפתאום הן פורחות. אבל אני לא רוצה לבנות רק על זה שיש ראש עיר טוב או לא. אני רוצה שהמדינה, כמדינה, כמדיניות, תתקצב באופן מתגבר, באופן מעדיף את הפריפריה, את הגליל והנגב, ואז בין אם אתה ראש עיר מצטיין ובין אם אתה פחות מצטיין, אז התלמידים שלך בבתי הספר והילדים שבאים לבתי החולים ומספר התלמידים בכיתה ומספר התאורה ברחוב, ואתה יודע מה, דברים אלמנטריים כמו תיאטרון וקולנוע שיש הרבה ערים בפריפריה שאין, אני לא מדבר על מכשירי סיטי ודברים אחרים, הוא אפילו זכות ללדת. תשמע, אישה היום מדברים על זכויות הילד. לפני שהוא נולד, אישה היום בקריית שמונה, שיש לה צירים, צריכה לנסוע לפחות שעה. הצפת. לבית הכל עם רבקה זיו בצפת. למה? למה? כי היה חדר מיום קריית שמונה שנסגר והופעל ושוב נסגר. אבל שוב, אני רוצה לחזור עדיין לראשי הערים, כי הזכרת את ראשי הערים. בוא תיקח את, למשל, חבר הכנסת מאיר כהן, שהיה ראש עיריית דימונה, והוא שם דגש על החינוך, ואתה רואה שהוא קידם את זה, עם תקציבים, בלי תקציבים. זאת אומרת, זה השלטון המקומי הרבה יותר קובע, ולעומתו, אני לא רוצה להגיד שמות אחרים, יש ראשי ערים שמחליטים, אני את האוכלוסייה הזו לא רוצה לקדם נקודה, והשלטון המרכזי לא יכול לעשות. לא מקבל את הטענה שלך, ונגיד לך למה. זה נכון, מאיר כהן היה ראש עיר טוב, ואתה יכול לקחת את סימון אלפסי ביוקנעם ואת שלמה בוחבוט במעלות, ויש באמת רשימה גדולה. לא, הבאת את מאיר כהן שהוא חבר כנסת היום, כן? נכון, שהם ראשי הערים האלה, למרות העדפה של הממשלה, מצליחים לעשות קסמים, הרבה מהם גם בגלל שיודעים ללחוץ על הממשלה. אבל מה השם תושב שראש העיר שלו הוא פחות מקומבן, או לא במפלגה הנכונה, או לא יודע למשוך בחוטים, אלא הוא פשוט איש טוב שנבחר באופן דמוקרטי, והממשלה, בגלל שאין עליה לחצים, נותנת לו פחות תקציב. לכן אני אומר, כמו שאומרים, הדג מסריח מהראש, ולכן אני חושב שבעניין הזה, לפתור את הממשלה מאחריות, בהעדפה מתקנת תקציבית, מיסוד בסיס התקציב, ולהפיל את זה על ראשי הערים שמתחלפים כל כמה שנים, זה דבר לא נכון. יש פה ממשלה ומפלגה שיהיה לה רק טוב, ששולטת כבר כמעט 40 שנה ברציפות, ואני חושב, או 40 שנה ברציפות ליתר זה, ואני חושב שצריך לעשות העדפה מתקנת בתקצוב של הפריפריה, הגליל והנגב. אני מברך את הממשלה על הדברים הטובים, למשל על בית החולים החדש שנפתח באשדוד, אבל צריך עוד בתי חולים בגליל. אוניברסיטה, מדברים על השכלה גבוהה. אם אני שנולדתי בצפת, או מישהו שנולדתי... צפת יש היום, צפת זה עוד מעט בירת האקדמיה, כן. ממש לא נכון, אני מדבר על השכלה גבוהה לאוניברסיטה, ואם יש אוניברסיטה בנגב, אני מברך מאוד על זה, ואין אוניברסיטה בגליל, האוניברסיטה הכי צפנית, היא חיפה, בכל הכבוד. אני בשבילי חיפה זה היה ניו יורק כשהייתי ילד. כן, זה רחוק מאוד. ולכן אני חושב שגם בהשכלה הגבוהה, במתן הזדמנויות האלה, במספר המיטות בבתי החולים, במספר התלמידים בכיתה, תעשה אתה לבד, אתה יש לך את הנתונים, כמה ילדים יושבים בכיתה בצפת וקריית שמונה, וכמה יושבים ברמת גן, ואתה תגלה שזה 10-15 תלמידים יותר, כך שגם תשומת הלב של המורה יהיה פחותה, ולכן אני אומר... חבר הכנסת חיליק בר, המחנה הציוני, תאמין לי, הרבה המאזינים היו חושבים
שעדיף לדבר על פוליטיקה, אבל אני מעדיף לדבר על הדברים האלה, שיש בזה תרומה לשוויון. אני מאוד מודה לך שהיית איתנו. תודה לכם, ערב טוב.